בעזרת השם, היום נמשיך את הלימוד במגילת אסתר, ונזכיר עניין מסוים שדיברנו על זה קצת בעבר, שכל המגילה זה הסיפור של ההתמודדות בין מרדכי ואסתר מצד אחד, ואמן, אמן שהוא מזרע עמלק. והזכרנו בעבר שמובא בחז"ל שבכלליות ארבע פעמים במשך ההיסטוריה של עם ישראל התמודד עם עמלק. ככלל גדול חז"ל גילו לנו שהקדוש ברוך הוא רוצה להעמיד את עם ישראל בניסיונות קשים, תמיד הניסיון יהיה דרך עמלק. אז זה הלשון בחז"ל, לעולם עמלק רצועת מרדות של הקדוש ברוך הוא כלפי ישראל. ומתי זה היה ארבע פעמים? הפעם הראשונה שעם ישראל נתקל עם עמלק זה היה בשעה שעם ישראל יצא ממצרים, כמו שכתוב בסוף פרשת בשלח, ביציאת מצרים, עם ישראל הגיע למקום שנקרא רפידים, וזה שם היה המקום, הפעם הראשונה שעמלק בא ונלחם בישראל. הפעם השנייה זה היה בתקופת שאול המלך, שהיה עת רצון למחות את זכר עמלק מן העולם, כי לכל האומות העולם יש מקום לעתיד לבוא, גם בזמן הגאולה יש להם קיום, יש להם מציאות, חוץ מעמלק. עמלק כתוב, מחו ימחה את זכר עמלק מתחת השמיים. ואז בתקופת שאול המלך ושמואל הנביא היה עת רצון לבטל את עמלק מן העולם, ואז גם שאול היה יכול להביא את התיקון השלם לעולם, כי זה תלוי זה בזה, ושאול ריחם על מיטב הצון ועל הגג מלך עמלק, ובזה הוא טעה. זו הייתה הטעות של שאול, שהוא ריחם עליהם. אם נספיק בהמשך נדבר למה הוא ריחם, כי זה לא פשוט, זה לא דבר פשוט שהוא ריחם עליהם. אבל לכל פנים, עם ישראל החמיץ את ההזדמנות הזאת. הפעם השלישית שעם ישראל נתקל בעמלק, וכל זה כשאנחנו אומרים נתקל הכוונה בכלליות, כי בפרטיות ובקצת, במעט, אז זה נעשה בכל דור ודור, אצל כל אדם ואדם. כי כל המלחמות של היצר הרע, זה השורש והיניקה של היצר הרע, זה מעמלק. אז בכלליות, בפעם השלישית זה היה המגילת אסתר. כל הסיפור של מרדכי ואסתר מצד אחד, והמן ואחשוורוש מצד שני, זה התמודדות של השלישית בכלליות של עם ישראל עם עמלק. והפעם הרביעית זה התקופה שלנו. זה אנחנו עכשיו נמצאים בתוך המלחמה וההתמודדות כנגד עמלק. מתוך הסיפור של מגילת אסתר, אנחנו יכולים ללמוד הרבה דברים על עמלק, מבחינת דע את האויב. המגילה והמדרשים והמפרשים, הם מגלים לנו והם מסבירים לנו את המהות הפנימית, ואת הכוחות ואת הדרכים של עמלק. וזה מה שהיום בעזרת השם קצת נתבונן בדבר הזה. וגם הזכרנו עוד נקודה אחת, שחז"ל אומרים, שמתי כל פעם שעם ישראל צריך להתמודד, התמודדות כללית עם עמלק, צריך לדעת שזה סימן טוב. זה לא נעים, כי הוא לא אויב פשוט, כמו שאנחנו נראה, הוא אויב חכם מאוד, ערמומי מאוד ורשע מאוד, אבל אם יש מלחמה חזקה בין עם ישראל לבין עמלק, זה סימן שעם ישראל צריך לצפות לישועה ולגאולה. כי תמיד לפני ישועה ולפני גאולה, תמיד עם ישראל עובר את הניסיון הזה. בפעם הראשונה, בזמן המדבר, אז המלחמה עם עמלק הייתה הכנה למתן תורה. מיד אחרי מלחמת עמלק היה מתן תורה. בפעם השנייה עם שאול ושמואל הנביא, זה היה כמה שנים לאחר מכן, נבנה בית המקדש הראשון, שזה היה דבר מאוד משמעותי מבחינה רוחנית לעם ישראל. זה היה בפעם השנייה. בפעם השלישית שזה מגילת אסתר, אז המן, תלו אותו, זה היה 3 שנים לפני בניין בית המקדש השני. לכן זה היה הכנה לקראת בניין בית המקדש השני. ועכשיו, המלחמה עכשיו, זה הכנה לקראת הגאולה, ולכן זה גם המלחמה הכי קשה. עכשיו זה המלחמה הכי קשה, מכיוון שצריך לבוא בעקבותיה הישועה הגדולה ביותר. שזה בניין בית המקדש השלישי וגאולה השלמה. אז מתוך המגילה אנחנו יכולים ללמוד על דרכיו של מתוך המעשים של המן, אנחנו יכולים ללמוד את מהותו של עמלק. הדבר הראשון שאנחנו נתקלים בסיפור המגילה והמן,
זה, אמנם במגילה זה מוזכר בקצרה, אבל במדרש יותר בעריכות, והמדרש יספר לנו שהמגילה מתחילה בסיפור הסעודה שעשה אחשוורוש. הסעודה הזאת זה סעודה פילית מאוד, הסעודה שעשה אחשוורוש. זה, מתוך הסעודה אפשר לראות מה זה, מה זה נקרא ירידת הדורות. עכשיו אנחנו נמצאים בירידת הדורות מאוד גדולה. למה זה, למה מתוך הסעודה אנחנו יכולים ללמוד על ירידת הדורות? כי היום שיש כאלה שמארגנים מסיבות, משהו מיוחד, עם כל האמצעים לעלות לעולמות רוחניים, עם המוזיקה הכי טובה בעולם, בטבע, ביערות, מצליחים להגיע, השיא שמגיעים אולי 4 ימים. אני לא שמעתי על יותר מ4 ימים. אולי יש כאלה, אולי בגינס כתוב עליך איזו מסיבה של 5 ימים. אבל לכל היותר, כמה הבן אדם יכול להיות במסיבה? 3 ימים, 4 ימים? אחשוורוש עשה מסיבה 180 יום. זה, מי, אנחנו, בדור שלנו זה רואים, אין לנו שוב השגה בזה. איך, מה יש לעשות 180 יום במסיבה? מה, נרקוד 180 יום? מה, מעניין מה הוא עשה שם כל ה-180 יום? איך היה לאנשים כוח להיות בתוך מסיבה 180 יום? אבל ככה זה היה. אז זו הייתה מסיבה של 180 יום. אומרים חז"ל, במדרש רבה של אסתר, אומרים, כל הרעיון של המסיבה הזאת, של הסעודה הגדולה הזאת שעשה אחשוורוש, מי נתן לו את כל העצה הזאת? אומר המדרש, זה עצה של אמן. אמן בא לאחשוורוש ואמר לו, אתה יודע, כי זה היה דבר ידוע באותה תקופה, מכיוון שהייתה נבואה של ישעיהו הנביא, ש70 שנה אחרי חורבן בית המקדש הראשון, הקדוש ברוך הוא יבנה את בית המקדש השני לעם ישראל. הייתה נבואה כזאת. והמלאכים, הגמרא במסכת מגילה מספרת שידעו מזה, ידעו שאחרי 70 שנה עם ישראל יחזור לארץ ישראל ויבנה את בית המקדש השני. היה להם עניין מאוד גדול למנוע את זה. אם נספיק אז נדבר למה היה להם עניין גדול מאוד למנוע את זה. מה אכפת לפרסים, למדעים, להודים, אם ייבנה בית המקדש השני או לא? זה מה העניין שלהם? אבל זה צריך להבין, יש בזה סיבה עמוקה. ואז אמן מייעץ לאחשוורוש עצה כדי למנוע את החזרה של עם ישראל לארץ ישראל ולבנות את בית המקדש השני. מה הוא אומר לו? אומר לו, תראה, בוא אני אספר לך, בוא אני אלמד לך. אמן תלמיד חכם, הוא יודע גמרא, שולחן ערוך, יש לו אחיזה בנחש הקדמוני בגן עדן. אומר אמן לאחשוורוש, אלוקיהם של אלה שונא זימה. הוא שונא זימה. ברגע שהם נכשלים בזימה, מיד מתעורר מידת הדין עליהם. בוא נעורר עליהם את מידת הדין. אומר לו אחשוורוש, איך נעורר עליהם את מידת הדין? הוא אומר, תעשה סעודה. בסעודה תביא לשם, תעשה אותה בצורה הכי הכי של פריצות וחוסר צניעות. כן ייכשלו, לא ייכשלו, זה אנחנו לא יודעים. אבל מה אנחנו כן יודעים? מה אנחנו כן יודעים? אנחנו יודעים, אמן אומר לאחשוורוש, אנחנו מכירים את הטבע של הבן אדם. וברגע שיש שם אנשים יפות, הם לא יוכלו לשמור על העיניים, ואתה בפרט שתיתן את היין, השתייה כדעת, אין אונס, אין ספור היינות הכי טובים בעולם, ודרך האדם שיושב במסיבה עם יינות ובירות, והם מתחילים להסתובב מה שמסתובב, הם ייקשלו בזה, אלוקיהם של אלה שונא זימה, ואז הוא ימשיך עליהם את הדין, וגם אנחנו נוכל להמשיך את הדין. אומר אחשוורוש לאמן, זה רעיון נפלא. אחשוורוש אומר לאמן, זה רעיון נפלא. מיד אני מוציא כרוזים, זה פליירים בכל העיר, כולם חייבים לבוא לסעודה. אין יהודי אחד שאני לא מחייב אותו לבוא לסעודה. אמר לו אמן, לא, רגע, חכה. בוא, אתה צריך, אני צריך ללמד אותך יסודות. יסודות בדרכי עבודת השם. אומר לו, תראה, יש גמרא. אומר, אמן אומר לאחשוורוש, יש גמרא, יש כלל בתורה. אונס רחמנה פטרי. אם אתה מחייב אותם לבוא לסעודה, הם חייבים לעשות את מה שאתה אומר להם, כי אתה שולט. אתה המלך, הכל הכוחות אצלך. אתה אומר להם שהם חייבים לבוא לסעודה, אז הם חייבים לבוא לסעודה. אז כל מה שיהיה בסעודה, הם נקראים אנוסים. כי הם חייבים לבוא לסעודה, פיקוח נפש, הם חייבים לשמוע בקול המלכות, דינא דמלכותא דינא. הם חייבים לשמוע בקולך. ואז הם פטורים, הם יהיו פטורים. אמר לו אמן, אתה תעשה את זה אחרת. אל תחייב אותם לבוא לסעודה, אתה רק תזמין אותם לסעודה, אתה לא מחייב. זה מה שכתוב, השתייה כדת אין אונס, אין אונס, לא חייבים לבוא לסעודה, רק המלך מזמין. אמר לו אמן, הרי אתה יודע, מצד שהם
לא ירצו לפגוע בכבוד המלכות, אתה לא חייבת אותם לבוא, הם לא ירצו לפגוע בכבוד המלכות, והם יבואו לסעודה, ואז נוכל להכשיל אותם, והם לא אנוסים, כי מי חייב אותם לבוא לסעודה? אמר לו אחשוורוש, המן, לא ידעתי שיש לי כזה יועץ חכם. אתה יודע גמרות בעל פה, אתה יודע שולחן ערוך, אתה יודע את כל ההלכות. אומר, אחשוורוש אמר, ברוך השם שזיכה אותי כזה יועץ חכם. אמר לו, בסדר, הוציא פליירים בכל שושן, כולם מוזמנים לסעודה. לא חייבים, מוזמנים לסעודה. הוא לא מחייב לבוא לסעודה. אומר המדרש, ומרדכי ידע את כל אשר נעשה. מרדכי, שהיה באותה תקופה, היה נביא, ובעל רוח הקודש, הוא ידע שזה כל זה עצה להכשיל את עם ישראל. מרדכי אמר לעם ישראל, אל תלכו לסעודה הזאת. אני אומר לכם, אל תלכו לסעודה. אמרו לו, איך לא נלך לסעודה? אם אף יהודי לא ילך לסעודה, המלך ייפגע, אחר כך הוא יגזור עלינו גזרות. אמר להם מרדכי, בדיוק הפוך. כל מה שהוא רוצה להזמין אתכם לסעודה, שתבואו ותיכשלו, הוא יגזור עליכם גזרות. היה ניסיון מאוד גדול. מה הניסיון היה? היה למי להקשיב? האם להקשיב לחשברוש שמזמין אותם לסעודה, או למרדכי שאומר להם אל תלכו לסעודה? אומר המדרש שזה היה אחד הניסיונות של עם ישראל בזמן גלות בבל, ואם היו זוכים להתבטל למרדכי ולא ללכת לסעודה, לא הייתה את הגזרה שאחר כך המן גזר. כל מה שהמן גזר אחר כך את הגזרה, כמו שנראה בהמשך, להשמיד, להרוג ולאבד, זה רע בגלל שהם פחדו מהחשברוש יותר ממה שהם פחדו ממרדכי. ויש פה תיקון גדול מאוד, יש בזה תיקון מאוד גדול. באמת, הגמרא אומרת שלעם ישראל היה ניסיון גדול, זה לא היה פשוט, זה לא היה פשוט לבטל את דברי אחשוורוש ולא ללכת לסעודה. מה היה הניסיון שלהם? מצד אחד הם פחדו מאחשוורוש, הם פחדו שהוא יקפיד עליהם. מצד שני הצדיק, המנהיג של הדור, אומר להם, אל תלכו לסעודה. השאלה היא, ממי צריך לפחד יותר? מהקליפה או מהצדיק? ועם ישראל בזה נכשל שפחדו, לא שהם רצו לעבור על דבר מרדכי. והגמרא אומרת, רבי שמעון בר יוחאי אומר, הם לא רצו לעבור על דבר מרדכי. הם פחדו מאחשוורוש, לכן הם עברו על דבר מרדכי. ולזה צריך תיקון, את הדבר הזה צריך תיקון. יש כל מיני דרכים איך מתקנים את זה. אחד הדרכים שמתקנים את זה, זה חסידי ברסלב צריכים לתקן את זה. מתי? הרבה פעמים, וכך היה כבר מתקופת רבי נתן, כבר לרבי נתן היה את הניסיון הזה, רק בכמה וכמה, בכמה וכמה דורות היה את הניסיון הזה, שרבי נתן פעם אחת היה מבוקש. השלטונות היה עליו על שנה, וחיפשו אותו, השלטונות. ואז ידעו, כולם ידעו שרבי נתן ראש השנה חייב להיות אצל רבנו באומן, כולם ידעו את זה. אמרו לרבי נתן, אל תיסע, אתה יודע שהמשטרה תחכה לך שם, וזה סכנת חיים, הם יתפסו אותך, מי יודע מה יהיה. אז רבי נתן אז אמר את היסוד, את היסוד הזה הוא אמר, יותר ממה שאני מפחד מהמשטרה, אני מפחד לא להיות אצל רבנו בראש השנה. ברגע שהוא, והוא נסע, ורבי נתן נסע לראש השנה, ובאמת באותו ראש השנה, הכל התהפך לטובה. אז מאז רואים את הכלל הזה, יש פחד מהקליפה, יש פחד מהצדיק, מדבר הצדיק. עכשיו כל פעם שאדם מפחד, יש לו מניעות לא לנסוע, והוא מתגבר עליהם, אז הוא מתקן את החטא של סעודת אחשוורוש. כי סעודת אחשוורוש, כל זה היה סעודת אחשוורוש. שהם פחדו מאחשוורוש יותר ממה שממרדכי הצדיק. ואז הם הלכו, בגלל שהם הלכו, כתוב מיד אחרי זה, והמלך גידל את המן. מה זאת אומרת המלך גידל את המן? שכתוב, מה זה העניין שהוא גידל, והמלך מגדל, אחר הדברים האלה, כשחוך זכר את ושתי וכו', וגידל את המן. מה זה כוונה גידל את המן? הקדוש ברוך הוא נותן כוח לעמלק. עם ישראל לא שומעים לצדיק, עמלק גדל בעולם. זה כלל גדול מאוד. לבטל את עמלק צריך לשמוע בקול הצדיק. ברגע שלא שומעים בקול הצדיק, מיד מגדלים את קליפת עמלק. ואז עמלק, המן, עמלק, רואה שיש עת רצון לגזור גזרות על עם ישראל. והוא בא, אז קודם כל הוא הפיל פור, מתי זה הזמן המיוחד, המתאים לגזור את הגזרות, יצא לו י' ג' באדר, י' ג' בחודש אדר. אחרי שהוא הפיל את הפור, הוא בא לאחשוורוש, והוא מתחיל להגיד לאחשוורוש, להציע לאחשוורוש לגזור גזרה, הוא צריך את ההסכמה, הוא המלך, אחשוורוש זה המלך, הוא השונא, אבל הוא חייב את ההסכמה של אחשוורוש. ואז הוא בא לאחשוורוש, והוא אומר לו, ויאמר המן למלך אחשוורוש, ישנו עם אחד מפוזר ומפורד בין העמים, בכל מדינות מלכותך.
ודעתיהם שונות וכולי. ולמלך אין שווה להניחם. אם על המלך טוב יכתב לעבדם, ועשרת אלפים כיכר כסף אשכול על ידי עושי המלאכה. מה אומר לו המלך על זה? ויסר המלך את הבעתו, ויתנה לאמן בן עמדתה הגגי שורר היהודים, ואומר המלך לאמן, הכסף נתון לך, והעם לעשות בו כתוב בעיניך. נתן לו טבעת המלך. ויש כלל, בפרס אז היה כלל, כל החתום בטבעת המלך אין להשיב. זה גזרה שאי אפשר להשיב אותה. ואז באותו יום אמן מוציא אגרות. מה כתוב באגרות? להשמיד, להרוג ולאבד כל יהודי ביהוד ג' באדם. זה 11 חודשים. 11 חודשים שכל העולם מתארגן ביהוד ג' באדם, משמידים את כל העם היהודי. זה מזכיר משהו, שעושים השמדה המונית, להשמיד, להרוג ולאבד כל יהודי. לכן המקובלים אומרים שהיטלר, ימח שמו וזכרו, היה גלגול של אמן. פה זה התגלה. כשאמן בא לאחשוורוש, הוא אומר לו, ישנו עם אחד מפוזר ומפורד בין עמים. במשפט הזה, יש בזה הרבה מאוד יסודות וסודות מאוד גדולים, מה הייתה השיחה בין אמן לאחשוורוש. כאילו צריכים לדעת, השיחה לא הייתה כפשוטה, הייתה פה שיחה עמוקה מאוד. הגמרא במסכת מגילה אומרת, אמר רובה, אין לך בעל לשון הרע גדול כמו אמן. כתוב, המפרשים מסבירים, מה הכוונה שאמן הוא בעל הלשון הרע הכי גדול? לא רק כלפי אחשוורוש הוא בעל לשון הרע. החידוש של אמן הוא קליפת המלאק, הוא לא מקטרג עלינו, הוא לא אומר לנו לשון הרע רק פה. אלא איפה אומר לנו לשון הרע? פה ולמעלה. מה שהגמרא אומרת, אין לך בעל לשון הרע, אין לך מקטרג על עם ישראל. כמו אמן, המלאק, זה לא רק פה בעולם הזה, זה גם פה בעולם הזה. אבל זה פה וזה גם למעלה. לפני הקדוש ברוך הוא, יש מקטרגים. שעם ישראל לא מתנהג בסדר, יש עלינו כתרוג. אומרת הגמרא, אבל המקטרג הכי קשה והכי מסוכן ובעייתי לעם ישראל, זה אמן. אומר רבנו הארי הקדוש, לא הייתה קליפה כזאת קשה כמו אמן המלאק בכל הדורות. יש כאלה שמתפלפלים אותו ביחס לפרו וכן הלאה. אבל על כל פנים, אמן היה קליפה מאוד מאוד קשה, כוח של תומה מאוד קשה, שהוא ידע לקטרג עלינו כתרוג, ידע להגיד חידושים בכתרוג שלו. ועכשיו אנחנו צריכים ללמוד מה הוא אמר, למה הוא כל כך קשה, למה הכתרוג של אמן הוא כל כך קשה. דבר ראשון, מה הוא בא ואומר? הטענה הראשונה, שימו לב מה הטענה הראשונה, הכתרוג הראשון של אמן על עם ישראל. ותמיד צריך לזכור, זה פה וזה למעלה, זה למעלה ולמטה. כי כל מה שנעשה בעולם הזה, יש כנגדו למעלה. מה הוא אומר, מה הטענה הראשונה? ישנו עם מפוזר ומפורד בין העמים. דבר ראשון אומר, לך תסתכל כמה הם רבים אחד עם השני. זה חסיד כזה, זה ברסלב, זה סאטמר, זה ליטאי, זה ספרדי. תראה כמה כיתות יש בהם. הכתרוג הראשון על עם ישראל מתחיל כשאנחנו לא באחדות. יותר מכל העבירות. חז"ל אומר לנו יתר על כן. שהיה מלך בישראל, קראו לו אחאב, שהיה מלך על 10 שבטים, אומרת הגמרא, אומרים חז"ל, בתקופתו עבדו עבודה זרה, בכל 10 שבטים עבדו עבודה זרה. לא היה תקופה שעבדו כל כך הרבה עבודה זרה כמו בתקופת אחאב. וכל תקופת אחאב לא היה אויב אחד שבא בשערי ארץ ישראל. שואלים חז"ל איך זה יכול להיות, שהוא כל כך פיתח והפיץ וכפה לעבוד עבודה זרה בתקופת אחאב. איך יכול להיות שלא בא אויב בשערי ארץ ישראל כל זמן מלכותו של אחאב? אומרים חז"ל דבר נורא. בעם ישראל אחאב עבד את כל העבודות הזרות והכניס את זה בתוך עם ישראל. אבל מה אחאב היה מקפיד? לא לדבר לשון הרע, שלא יהיו מחלוקות בעם ישראל. אומרים חז"ל, מכיוון שלא דיברו לשון הרע, בגלל שהיה אחדות בעם ישראל, בגלל שהייתה אחדות בעם ישראל, האויבים לא יכולים לבוא לעם ישראל. יש אחדות, אי אפשר, האויבים לא יכולים לבוא. לכן, אמן, דבר ראשון שהוא יודע להגיד את זה, זה התחלת הכתרוג שלו. הם מפורדים, מפוזר ומפורד בין העמים, הכוונה, הם מפורדים בתוכם, בינם לבין עצמם. לכן, אחר כך, כשאסתר אומרת למרדכי, מרדכי שלח את אסתר, כמו שנראה בהמשך, קצת דיברנו על זה, שמרדכי שלח את אסתר לפעול אצל אחשוורוש, לפעול רחמים אצל אחשוורוש. מה אומרת לו אסתר? אומרת לו, כשהיא מבינה שהיא כבר צריכה ללכת, ואתה אומר אסתר, למרדכי, לך כנוס את כל היהודים. אתה רוצה לתקן את זה? קודם כל, לך תכנוס אותם ביחד. לך תגיד להם,
אין אחדות, לא נוכל לפעול שום דבר. יהיה אחדות, אני יכולה לפעול את הכל. אני אמתיק את הכל, את כל הגזרות, אפשר הכל להפוך. רק צריך אחדות, אחדות. לכן, כשעם ישראל אין לו אחדות, אומרת הגמרא, מעמיד להם מלך קשה כאמן, כאמן ואחשוורוש. מתחילים לגזור גזרות, להשמיד, להרוג ולאבד, לא יהיה עולם תורה, אנחנו נעשה, נהפוך את כל העולם, כל עם ישראל יתגייס לצבא, ציונות, נחזיר את הציונות, נחזיר את הציונות ליופיה ולתוקפה, אל תפחדו. זה, מיד מה התיקון של זה? לך נוס את כל היהודים. בעזרת השם, מיליון יהודים שבוע הבא היו בירושלים. זה ממש, זה יצא בהשגחה פרטית שזה בחודש הזה. זה הטענה, כל הטענה. צריך לדעת שהרב יאיר לפיד, הוא לא מבין כלום. הוא קצת למד, קצת גמרא, קצת הלכה, אבל הוא לא למד מספיק ביון, הוא סתם מבולבל. הסיבה האמיתית של כל הגזרות, זה ישנו עם אחד מפוזר ומפורד בין העמים, בגלל המחלוקות. לכן, מיד אסתר המלכה אומרת, לך נוס את כל הילדים. מיד, שכל הרבנים ייפגשו ביחד, נעשה כינוס אחד, וצעקה אחת לקדוש ברוך הוא, נהפוך כבר את הכל. אבל חייבים את הנקודה הזאת. אז זה הדבר הראשון, זה הטענה הראשונה. אבל, אומרת הגמרא, במסכת מגילה, אמן הוא לא פשוט. הוא לא פשוט. אומרת הגמרא, מדוע הקטרוג של אמן יותר קשה מכל המקטרגים? וזה שהגמרא אומרת, אין לך קטרוג כל כך קשה כמו אמן המלא. אומרת הגמרא, חידוש מאוד גדול. כשיש מקטרגים, למעלה יש בתי דין, יושבים בבתי דין, דנים איך עם ישראל מתנהג, בסדר, לא בסדר, יש כאלה שמלמדים עלינו זכות, יש כאלה שמקטרגים עלינו. כשבאים לקטרג עלינו, באיזה אופן מקטרגים? איך אפשר לקטרג על עם ישראל? כשעם ישראל, חלילה, לא מקיים את התורה, לא שומר מצוות, ויותר מזה, עושה עבירות, על זה יש קטרוג. אז אנחנו מבינים, הקטרוג הוא על עבירות. החידוש של המלאק, שעל מה הוא מקטרג? לא על העבירות. הוא לא צריך, הוא כזה תובע גבוה, על עבירות הוא לא מקטרג. הוא לא תובע אותנו על העבירות. אומרת הגמרא, על מה הוא תובע אותנו? על המצוות שלנו. זה החידוש של המלאק. שהמלאק מקטרג עלינו על המצוות שלנו, לא על העבירות שלנו. מדוע? איך אפשר לקטרג? יהודי עושה מצווה. למה שהמן יוכל לקטרג עלינו? אומרת הגמרא, הקטרוג שלו זה, כשאנחנו עושים מצוות, אנחנו לא מכוונים באמת לשם שמיים, אלא אנחנו מכוונים רק לשם הטובה שלנו. אומרת הגמרא, שהמן אמר לחשברוש, יש להם סעודות, אתה יודע, כל שבת, אתה יודע איזה סעודות הם עושים. ואתה יודע, פסח, תלך תראה איזה קניות הם עושים לקראת פסח. קונים את כל העופות, את כל הבשרים, יין, מצות, הכי מהודרות, והם באים ואומרים שהם עושים את זה לשם שמיים, לענג את השבת, לכבוד פסח. אומר המן לאחשוורוש, וכל זה הם עושים את זה רק להנאתם, זה סתם לתאוות שלהם. אומרת הגמרא, לכן הקטרוג של המן הוא כל כך קשה, כי המן מקטרג על המצוות שלנו שאנחנו לא עושים את זה באמת לשם שמיים. כן, הוא לומד תורה, אתה יודע למה הוא לומד תורה? כי הוא רוצה להיות חשוב בעיני העולם, לכן הוא לומד תורה. כל דבר ודבר הוא עושה את זה לאינטרס שלו, לא לשם שמיים. לכן אומר רבנו הארי הקדוש, קשה מאוד מאוד לבטל את הקטרוג של המלאק. למה כל כך קשה? כי המלאק הוא לא טיפש. אם הוא אומר כאלה דברים, בהכרח יש צדק בדבריו. הוא יודע להגיד את האמת. המלאק יודע, הקליפה למעלה יודעת שאי אפשר לשקר בבית דין למעלה. בבית דין למעלה זה לא הולך שקרים, זה לא היום המלכות הדערה. היום כל המרבה לשקר, הרי זה משובח, ברוכי דין. למעשה היום ללמוד משפטים זה ללמוד את אומנות השקר. יש קורסים, עוד מעט יתחילו להכניס קורסים למשפטים. איך משקרים יותר נכון? איך משקרים בצורה יותר משכנעת? אבל למעלה זה לא הולך כך. למעלה, אם הוא בא בטענה אמיתית, זה מתקבל, אם הוא בא בטענה לא אמיתית, מרביצים לו שמה. אין כזה דבר, שקרים שמה לא מתקבלים למעלה. אז אומר רבנו הארי הקדוש, למה המלאק כל כך קשה לעם ישראל? המלאק הוא כל כך קשה לעם ישראל, כי המלאק יודע להגיד באמת את הנקודות, באמת איפה אנחנו לא אמיתים, איפה אנחנו באמת לא מכוונים לשם שמיים. כתוב במפרשים, זה הקטרוג של המלאק. הדבר הראשון שהוא אמר, עם מפוזר ומפורד.
דבר שני, הוא אמר לו, הם לא מכוונים לשם שמיים במצוות שלהם ובמעשים שלהם. הם אומרים שהם עושים את זה לכבוד הקדוש ברוך הוא, אבל הם עושים את זה מהאינטרסים שלהם, לטובת ההנאה שלהם. אומרת הגמרא, אמר לו אחשוורוש לאמן, אבל יש ביניהם תלמידי חכמים. בסדר, רוב העם לא יכולים לעשות לשם שמיים. מה עם התלמידי חכמים? אומרת הגמרא, אמן היה לו תשובה. מה אמן אמר לאחשוורוש? אמר, אתה אומר שיש תלמידי חכמים? תראו איזה תשובה, עד כמה הוא יודע, אמן. אומר, אם יש להם תלמידי חכמים אמיתיים שבאמת לומדים תורה לשם שמיים, הם היו מחזירים בתשובה את כל עם ישראל והיו מתקנים את כל עם ישראל. מזה שאתה רואה שעם ישראל בעלי עבירות ולא עושים את המצוות לשם שמיים, זה סימן שהתורה של התלמידי חכמים גם כן לא חשובה והיא לא אמיתית. כשהוא שמע את זה, אומרת הגמרא, שהאחשוורוש שמע את זה, אמר לו, הטוב בעיניך עשה. ויסר את הטבעת מידו ואמר לו, הטוב בעיניך תעשה. הקטרוג של אמן זה קטרוג קשה מאוד. זה מכיוון שזה בא מתוך הבנה, מתוך ראייה אמיתית בבעייתיות שיש בעם ישראל. שאנחנו באמת לא עושים, לא עושים את המצוות לשם שמיים. אומרים כמה מן המפרשים, אבני יששכר, רבי צדוק ועוד ספרים. אומרים, איך מבטלים כזה קטרוג? הרי יש צדק בדבריו, אנחנו לא אומרים שאין צדק בדבריו. אבל איך מבטלים כזה קטרוג קשה כמו הקטרוג של אמן? איך אפשר לבטל את זה? מה הוא טען? הוא טען שהמצוות שלנו זה לא לשם שמיים. אומר אבני יששכר ורבי צדוק, אומרים חידוש נורא והיום. אומרים, אתם יודעים איך מבטלים את הקטרוג של המלאק? הביטול של קליפת המלאק זה שאנחנו נוכיח לקדוש ברוך הוא שגם העבירות שאנחנו עושים זה לשם שמיים. אתה אומר שהמצוות שלנו לא לשם שמיים, אז אנחנו נוכיח לך שגם העבירות שלנו לשם שמיים. וזה ביטול קליפת המלאק. ואיפה זה היה במגילה? אומר אבני יששכר, רבי צדוק ועוד. השניים צריכים לבטל, מי מתמודד כנגד המלאק? מי זה הכוח שמתמודד כנגד המלאק? מרדכי ואסתר. זה שני הצדיקים שבדור. שניהם עוברים עבירות כדי להוכיח שהם עושים עבירות לשם שמיים, ובזה מבטלים את קליפת המלאק. מה היה העבירות שהם עשו? בהתחלה, כשהמרדכי אמר לאסתר, את חייבת ללכת. את חייבת ללכת לאחשוורוש, שדיברנו על זה קצת שבוע שעבר, על הנקודה הזאת. מה אסתר עונה לו? לך נוס את כל היהודים, וצומו עליי 3 ימים, לילה ויום. ובכך אבוא אל המלך. עכשיו אנחנו צריכים להתבונן, וזה חשוב לכל המהלך, להבין בעומק את כל המהלך. צריך לדעת כל המאורעות פה, מתי היו התאריכים שלהם. הזכרנו את זה קצת, נזכיר את כל התאריכים. בהתחלה היה שיחה בין אמן לאחשוורוש, מה שדיברנו, שאמן שכנע את אחשוורוש לגזור גזרות על עם ישראל. מתי זה היה? בתאריך בשנה, באיזה יום זה היה? אומרת הגמרא, ביוד ג' בניסן. יום אחד לפני ליל הסדר, ביוד ג' בניסן. מרדכי ידע את כל אשר נעשה, אליהו הנביא גילה לו על השיחה הזאת ועל הגזרות. מרדכי אומר לאסתר, לכי לפעול אצל אחשוורוש. ואז אסתר אומרת לו, אבל אתה יודע שזה סכנה, ואז הוא מחייב אותה ללכת. ואז היא אומרת לו, אם כך אתה מחייב אותי, בקולך אני שומעת. מה שתגיד לי תעשה. אתה הצדיק, אתה הבעלי, מה שתגיד לי אני עושה. ואז היא אומרת לו, באותה שיחה היא אומרת לו, לך כנוס את כל היהודים וצומו עליי 3 ימים. מתי זה היה השיחה בין מרדכי ואסתר? אומרת הגמרא, יום אחד אחרי השיחה של המן ואחשוורוש. השיחה של המן ואחשוורוש היה בי' ג' בניסן, זה בי' ד' בניסן. י' ד' בניסן, אם נזכור מה זה י' ד' בניסן, ערב פסח. היום בלילה, הם דיברו את השיחה הזאת בבוקר, היום בלילה מה צריך להיות? ליל הסדר לכל עם ישראל. בערב פסח כבר הכל מוכן. יש את המצות, הכל כבר הבית כשר, אין חמץ בבית, מנקים כבר את הכל, כבר ביאור חמץ היה אתמול בלילה, הכל כבר מסודר. מה אסתר אומרת למרדכי? לך, כנוס את כל היהודים וצומו עליי 3 ימים, לילה ויום. ממתי לצום 3 ימים? אומרת לו אסתר, מהרגע הזה, עכשיו, מעכשיו, גם אני ונערותיי נצום כן. 3 ימים מכריזים צום. אומרת הגמרא דבר פלא, אסתר, היא הצדיקה הכי גדולה בדור. חז"ל אומרים היא כמו שרה אמנו, אבל עם כל הכבוד לה היא לא פוסקת הלכות, היא לא בית דין שתפסוק הלכות. אומרת הגמרא, החכמים, מרדכי והחכמים באותו הדור קיבלו את דבר אסתר. ואז הם גזרו גזרה לצום מיד 3 ימים, לילה ויום. מתי זה יוצא? מה קרה באותה שנה? הפעם היחידה שידועה בהיסטוריה
שעם ישראל ביטל את ליל הסדר. מרדכי, ויעבור מרדכי, עבר על דברי תורה. מה, איזה דברי תורה הוא עבר? באותו יום, באותו לילה, הוא ביטל את ליל הסדר. אין, לא היה ליל הסדר באותו לילה. כל שושן, וכל מי שהספיק לקבל את ההודעה סביב לשושן, בסביבות שושן, שזה היו עשרות אלפים יהודים, לא קיימו באותה שנה ליל הסדר. זה דבר אחד, פעם אחת זה היה בהיסטוריה כזה דבר, שהחכמים יגזרו גזרה, אין ליל הסדר. זה דבר מאוד יצא דופן. אומר הבני שכר, זה העבירה של מרדכי. שמרדכי עבר כזאת עבירה לבטל את ליל הסדר עם כל המצוות של ליל הסדר. זה מרדכי. מה עשתה אסתר? מה העבירה של אסתר? זה דיברנו כבר שבוע שעבר. מרדכי אומר לאסתר, מרדכי אומר לאסתר, אסתר, מה את הולכת עכשיו את עושה? את הולכת עכשיו אל אחשוורוש. את הולכת לרצות את אחשוורוש, לפעול רחמים אצל אחשוורוש. ואז כמו שהזכרנו, שהגמרא אומרת, שאסתר אמרה למרדכי, כאשר עבדתי, עבדתי. כאשר עבדתי מבית אבא, ככה אני הולכת לאבד ממך. אני הולכת לאסר עליך. כי אני בא ברצוני אל המלך, וידוע הלכה שאישה הולכת ברצונה, אסתר הייתה נשואה למרדכי, ברגע שחלילה תהיה מרצונה עם אחשוורוש, מה יקרה? היא נאסרת על מרדכי, מרדכי חייב לגרש אותה, וזה היא טענה, זה היה הפחד של אסתר. מה אומר למרדכי? אם לא תלכי, את ובית אביך תאבדו. עכשיו יש פה דרך חדשה לגמרי. מה הדרך החדשה? את חייבת ללכת לעשות עבירה. הוא מחייב אותה, היא לא רוצה את זה מעצמה. אבל מרדכי יודע סוד גדול מאוד, זה סוד נורא מאוד, זה סוד של העבירה לשמה. אי אפשר לבטל את המלך אלא על ידי העבירה לשמה. מה העומק של הדבר? מה זה, מה, למה דווקא הכתרוג של המלך שמצוות אנחנו לא עושים לשמה? ומה התיקון של זה? להוכיח אפילו שעבירות אנחנו עושים, אפילו עבירות יהודי עושה לשמה. מדוע? מדוע? כי באמת מרדכי, מה שהוא מבטל את ליל הסדר, זה היה חס ושלום מרצונו לעשות נגד התורה, נגד הקדוש ברוך הוא? ודאי שלא, הוא מבין שזה מצב של פיקוח נפש. לכן, איך לעשות לשם, הפרו תורתך. בשביל לעשות לקדוש ברוך הוא, בשביל לעשות את ההמתקה הזאת מהגזרות מעל עם ישראל, שזה רצון השם, אנחנו חייבים לעבור על דברי תורה. זה מרדכי. אסתר צריכה לרדת למקום הקליפות, כמו שהזכרנו ודיברנו על זה בעריכות שבוע שעבר, לרדת למקום של תומה. ובאמת, אם נתבונן בדבר הזה, וזה חקירה, וזה התבוננות שהפוסקים הראשונים והאחרונים עושים אותה, אם אנחנו מסתכלים בצורה רחבה, האם אסתר באמת רוצה ללכת לאחשוורוש? יש צד בכלל מכל הסיפור הזה, שאסתר רוצה ללכת לאחשוורוש? בוודאי ובוודאי שלא. מי מחייב אותה ללכת לאחשוורוש? מרדכי מחייב אותה ללכת לאחשוורוש. הוא אומר לה, עכשיו זה פיקוח נפש לכל עם ישראל, את חייבת ללכת לאחשוורוש. אז עכשיו אסתר הולכת. באמת אנחנו רואים שבכלליות, בצורה הרחבה, בהתבוננות הרחבה, ודאי שאסתר לא רוצה ללכת. בהתבוננות הרבה ודאי שהיא אנוסה. אבל בעצם הליכתה עכשיו, שהיא הולכת לאחשוורוש, מה כל העולם רואים? מי שמסתכל, מה הוא רואה? אסתר מתקשטת בבגדים הכי יפים שלה, ככה כתוב בתרגום ובמדרש, ובזוהר מתלבשת בבגדים, בגדי מלכות, בגדים מיוחדים, והיא באה לפייס ולרצות את אחשוורוש. מה העיניים רואות? העיניים רואות שאסתר עושה את זה מרצונה. אז מה זה? באמת זה מרצונה או לא מרצונה? באמת הפנימית והאמיתית, ודאי שזה לא מרצונה. מרדכי כופה עליה את המהלך הזה. אבל מה שנראה לעיניים, זה נראה כאילו זה מרצונה. אומר הבני שכר, זה נקרא עבירה לשמה. בזה, דווקא באופן הזה, ביטול קליפת המלך. פה צריך להבין למה דווקא באופן הזה זה ביטול קליפת המלך? למה אי אפשר לבטל אותו בדרכים אחרות? אפור, נעשה מצוות הכי גדולות לשם שמיים ונבטל את קליפת המלך. אבל יש בזה סוד מאוד מאוד עמוק, סוד מאוד מאוד עמוק, שזה הנהגה גדולה מאוד בדור שלנו. הירידה לעבירה זה בלי רצון, זה בלי דעת, זה באונס. זה יהודי לא יורד אף פעם לאיזושהי עבירה מתוך רצון, מתוך דעת. הקדוש ברוך הוא עשה כזה מין מהלך, דור שלם, לקח לו את השכל, לקח לו את הדעת, לא יודעים בכלל מה עושים, שהם נולדו בגיל 3 חודשים, המילים הראשונות שהם שמעו, זה יש מצווה גדולה של כל המרבה בגאווה, הרי זה משובח. כל המרבה בממון, זה עוד יותר משובח.
ובניוף זה, זה התכלית של הכל. זה נקרא גימל ראשונות דכל העולמות. התכלית של כל הבריאת העולמות. גאווה, ממון וניוף. זה התכלית של הכל. מזינים דור שלם, מגיל 3 חודשים ומעלה, זה, השלושה חודשים הראשונים זה היה הכנה, לקראת ה... נתנו לו הרבה בטרנות טובות, שהוא יוכל לקבל את המוחין הגדולים האלה, להבין את היסודות האלה. דור שלם גדל על הדבר הזה. אחר כך, זה נקרא, יורדים, יורדים לאן שיורדים, כל אחד יודע, אנחנו יודעים בדור שלנו, כל אחד יודע בנפשו, איזה ירידות. ואחר כך הקדוש ברוך הוא מתחיל להאיר את התשובה, מתחיל להאיר אור אמת, בלב האדם, במחשבה של האדם, בדעת של האדם. ואז האדם נמצא בתוך מציאות של מלחמה ושל התמודדות. מצד אחד, כל ההרגלים, כל מה שהוא התרגל משנים קדמוניות, עדיין קיימות. אי אפשר להשתחרר ברגע אחד. מצד שני, מה מתחיל להעיר בתוך האדם? הנשמה האלוקית בתוכו. הוא רוצה להתקרב לקדוש ברוך הוא. מתחיל מלחמה מאוד מאוד גדולה. יש פה מציאות של עבירה. או שהיא הייתה, או שהיא רק במחשבה, ברצונות, בתוך הבלבולים. הנשמה של האדם צועקת. הנשמה של האדם צועקת לקדוש ברוך הוא, אני לא רוצה את זה, תציל אותי, קלי, קלי, למה עזבתני? הצעקות של אסתר, הצעקות של אסתר, אומר המגלה עמוקות, אסתר שורש של כל הנשמות שנפלו להסתרת פנים, השורש של כל הדור שלנו זה אסתר המלכה, לכן אסתר זה הסתרה, זה השם ההסתרה, כמו שאסתר צעקה, הצעקות גם אנחנו צועקים, גם הדור שלנו צועק לקדוש ברוך הוא, אנחנו לא רוצים את המקומות האלה, תציל אותנו, קלי, קלי, למה עזבתנו, למה אתה עוזב אותנו במקומות כאלה נוראים? כתוב בספרים הקדושים דבר נורא מאוד, דבר נורא מאוד. כשאדם לומד תורה, כשאדם עושה מצווה, כשאדם מתפלל, מה זה עושה? המצווה, התורה, החסד שאדם עושה, כל דבר שאדם עושה, מה זה פועל? זה מתחיל לגלות בתוך האדם, את החלק האלוקי. הנשמה האלוקית באדם מתגלית על ידי שאדם קצת לומד תורה, קצת מקיים מצוות, מתפלל, מתקרב לצדיק. כשאדם עושה דברים טובים, זה מתחיל לגלות את הנשמה האלוקית שבתוך האדם. וזה התכלית. התכלית זה שתתגלה הנשמה האלוקית שבתוכנו. ואנחנו אומרים את זה בבוקר. מודה אני לפני אלוקיי נשמה שנתת בי תאוריי. נתת בי נשמה, תאורה. עכשיו אני עובד כל היום לגלות אותה. שלא היצר הרע הוא זה שהתגלה בתוכי, המלחמה, העבודה, על ידי תורה, מצוות, מעשים טובים, מתחיל להתגלות בתוך האדם הנשמה התאורה. אומר, כתוב בספרים הקדושים דבר נורא, אבל כשהקדוש ברוך הוא מוריד את האדם למקומות לא טובים, ואז הוא מרגיש על הנשמה שלו לחצים, הוא מרגיש צער על הנשמה האלוקית שבתוכו, הוא מתחיל להרגיש לחץ, מדוע? למה הוא מרגיש לחץ? כי הוא לא רוצה את המקומות האלה. הוא יודע מצד הנשמה שלו, מצד הקדושה שיש באדם היהודי, הוא לא רוצה את המקומות האלה. ואז מה זה עם עושה? בהכרח הנשמה של האדם מתחילה לצעוק לקדוש ברוך הוא. קלי, קלי, למה עזבתני? למה אתה עוזב אותי במקומות כאלה? הוא כתוב בספרים הקדושים שעיקר התיקון בכל העולמות, ועיקר התגלות הנשמה האלוקית, זה דווקא במצב הזה. יותר מאשר בכל המצוות, ובכל התורה, וכל המעשים הטובים שאדם עושה, ברגע שאדם נמצא בתוך המצב הזה, והוא צועק מתוך הנשמה שלו, הקדוש ברוך הוא, למה עזבת אותי בתוך המקום הזה? הוא כתוב בספרים הקדושים, על ידי זה עיקר התגלות הנשמה האלוקית. והיא מתגלית במצב הזה באופן כזה, שמה זה מוכיח? זה מוכיח לא רק לגבי עצמו. זה עכשיו רובן נמצא באיזשהו מקום, ויש לו כל מיני בלבולים, עובר עליו. עובר עליו כל הבלבולים, עובר עליו כל מיני מלחמות, יצר הרע, ורצונות וכן הלאה, והוא צועק. אז מה זה מגלה בעצם? מה זה מגלה? מה הגילוי? הגילוי הוא לא רק לגבי ראובן, אלא לגבי כל נשמות ישראל שהם לא רוצים את הרע. ראובן בצעקות שלו מגלה על כל נשמות ישראל שהם לא רוצים את הרע. אומר הבני שכר, ובזה מבטלים את קליפת המלאק. דווקא בדרך הזאת אפשר לבטל את קליפת המלאק בשורש הפנימי שלה. כי כל הטענה של קליפת המלאק, תראה נראה את זה יותר בעומק, כל הטענה של קליפת המלאק, שעם ישראל לא ראוי לבחירה. הכתרוג הוא למעלה. המלאק אומר לקדוש ברוך הוא, אני אומר לך, זה טעות. זה טעות, אתה בחרת בעם ישראל, זה בטעות. תראה את המצוות שלהם. מה הקדוש ברוך הוא, איך הוא עונה על הטענה הזאת של המלאק? אתה אומר שהמצוות שלהם לא לשם שמיים. ואני הוכיח לך שהעבירות שלהם זה לשם שמיים. שאפילו העבירות של אדם יהודי זה לשם שמיים. מדוע? כי באמת בפנימיות, בהסתכלות הפנימית, אין יהודי בעולם שרוצה לעשות עבירות.
אין כזה דבר. הגמרא אומרת את זה. אין אדם עובר עבירה, אלא אם כן, נכנסת בו רוח שטות. זאת אומרת שאדם עבר עבירה, נכנסה בו רוח שטות. אז באותו רגע הוא היה שוטה. מה כתוב? שוטה, פטור. אדם השוטה, הוא לא אחראי על המעשים שלו. והוא פטור. אז המשיח יגיד את זה לקדוש ברוך הוא, מה אתה רוצה מעם ישראל? הרי כתוב בגמרא כבר, אין אדם עובר עבירה, נכנס בו רוח שטות. כל העבירות של עם ישראל זה רוח שטות. כולם שוטים היו בשעה שעשו את העבירות, תיגל אותם, זה מספיק, זהו, אין כבר צורך לעשות את הבירורים יותר. ואז המשיח יגל אותם, והקדוש ברוך הוא יגל אותנו, מהטענה הזאת. בעומק עומק הדבר, בעומק הדבר הזה, זה לגלות רובד פנימי מאוד בנשמות של ישראל. אתה רואה שאתה אומר, אתה אומר שהם לא עושים את המצוות לשם שמיים. הקדוש ברוך הוא אומר לו, אני אוכיח לך שעם ישראל גם את העבירות שלהם. כי אין בחינה שיהודי עושה משהו, שעושה משהו, זה באמת, באמת בפנימיות שלו זה נגד הקדוש ברוך הוא. ואם הוא עשה דבר שכביכול נגד הקדוש ברוך הוא, אתם יודעים למה הוא עשה את זה? הוא היה מבולבל. הוא לא יודע, הוא היה מבולבל. זה יש יום טוב. יש יום טוב. יגיע עכשיו חג הפסח, בעזרת השם, זה יום טוב. ביום טוב, אז יהיה מותר להכין אוכל ביום טוב, אבל השאר הדברים אסור לעשות. בואו נראה מה עם ישראל עושה ביום טוב. עם ישראל שלא יודע, איך לשמור את היום טוב. מה עושה? או שהולכים למלונות, לבתי מלון, יש כאלה שיש להם יותר כסף נוסעים לחוץ לארץ, יש כאלה שעושים מסיבות מאוד מיוחדות לכבוד היום טוב, תשימו לב שכל עם ישראל חוגג את היום טוב, כולם חוגגים. כל הבעיה, אלה שעושים מסיבה או שהולכים לאיזה בית מלון או שנוסעים לחוץ לארץ, זה לא בגלל שהם לא רוצים לחגוג את היום טוב, הם פשוט לא יודעים איך לחגוג את היום טוב, אז הם חוגגים את זה לפי דעתם. יכול להיות שלעתיד לבוא, התברר שזה רק את המחלוקת של הפוסקים, איך חוגגים את היום טוב. אבל בפנימיות, במהות הפנימית של האדם, יהודי גם רצה לו, גם האדם החילוני הכי גדול, אפילו יאיר לפיד, הרב יאיר לפיד, סליחה. אתם חושבים שהוא לא רוצה לחגוג את היום טוב? תשאלו אותו מה הוא עושה בפסח, תראו ש... תשאלו אותו אם אפשר להיפגש איתו בלשכה שלו בפסח. אתם יודעים מה הוא יגיד לכם? הוא יעלב, ייפגע, הוא יגיד לכם, אתם השתגעתם? ביום טוב נפגשים בלשכה, זה לא יום של עבודה. עכשיו זה יום שצריך לחגוג את זה. אז הרב יאיר לפיד מבין שצריך לחגוג את זה, איך שהוא מבין את זה. אבל באמת בפנימיות של הדבר, וזה רובד לגלות את עומק הנשמה של האדם היהודי. כתוב בספרים הקדושים, שכל העניין, כל העבודה של מרדכי ואסתר הייתה, זה מה שרבנו הרי הקדוש אומר, שהמן כתרי כזה כתרוג על עם ישראל, לכן כדי לבטל את הכתרוג שלו, מרדכי ואסתר היו צריכים לרדת לבחינת עבירה לשמה, לעשות עבירה לשמה, מרדכי מבטל את ליל הסדר באותה שנה, ואסתר נכנסת לתוך הבית הבליה של הקליפה, ומכיוון שגלוי וידוע היה לשני הקדוש ברוך הוא, שכל זה היה לשם שמיים, מה שגלוי וידוע היה, שכל זה היה לשם שמיים, לכן אומר רבנו הארי, שמרדכי ואסתר הצליחו לבטל את הקטרוג של עמלק. איך הם הצליחו לבטל את זה? בזה שהם עשו את הדבר הזה לשם שמיים, ובזה לימדו זכות על כל עם ישראל, שכל עבירות ישראל, זה באמת בעומק הפנימי, כפי שהתברר לעתיד לבוא, זה לא מתוך רצון אמיתי לא לעשות את רצון השם. אלא יש בחינה של אונס בכל מה שעובר על עם ישראל. ובזה הם ביטלו את הכתרוג של עמלק. עכשיו נראה עוד נקודה. היום דיברנו על רובד אחד בטענה של המן עמלק. אבל צריך לדעת, קודם אמרנו שהמן היה תלמיד חכם. הוא למד עם אחשורוש, גמרא, אמר לו את היסודות, אונס רחמנא פטרי, אלוקים של אלה זו נזימה, יעץ לו את כל זה. עכשיו נראה שהמן הוא לא רק תלמיד חכם בפשט, אלא הוא גם מקובל מאוד גדול. מקובל מאוד גדול היה המן. כדי להבין קצת את העניין, נזכור שוב את התאריכים שאמרנו. אמרנו השיחה בין המן לאחשוורוש הייתה ביוד ג' בניסן. השיחה בין מרדכי ואסתר, שמרדכי שלח את אסתר, היה ביוד ד' בניסן. אסתר אמרה, עצומו עליי שלושת ימים, מחר אני בא אל המלך. אומר המדרש שמאותו השיחה, מאותו רגע שהיא גמרה את השיחה עם מרדכי, היא בעצמה נכנסה לתענית, התבודדויות, ותלבש אסתר מלכות, רוח הקודש, מרוב התפילות וההתבודדויות שלה, והתעניות שהיא עשתה, בתת וב בניסן היא הלכה אל אחשוורוש.
עכשיו היא פעלה, ותבוא אסתר חצר בית המלך הפנימית, כמו שדיברנו בשבוע שעבר. אז כל מתי זה היה? בתת וב בניסן. תת וב בניסן, נזכור, זה יום טוב, יום טוב. ושאל אותה המלך, מה את רוצה? יבוא המלך ואמן למשתה שעשה היום. אחשוורוש ואמן באו למשתה. זה, היום זה תת וב בניסן. שאל אותה אחשוורוש במשתה הזה, אסתר, מה את רוצה? היא אמרה לו, המחר, אני רוצה שמחר גם תבוא עם המן למשתה שעשה, ומחר אני אגיע לך את בקשתי. למחרת זה כבר יוצא תת זין בניסן. יוצא תת זין בניסן. המן יצא מהמשתה של היום הראשון, ההזמנה הזאת של היום הראשון, והוא כולו מלא גאווה, מלא שמחה, אף אחד, המלך והמלכה לא הזמינו למשתה, אלא רק אותי, מכל השרים, אין חשוב כמוני. ואז מה הוא רואה? בשער המלך, מה הוא רואה? את מרדכי. מרדכי לא קם ולא זע. מרדכי, מה זה לא קם ולא זע? מרדכי, הרי אם אנחנו אומרים, מה הכוונה לא זע? לא זע, בפשטות, הוא לא זז. הוא לא זז. אם כתוב שהוא לא זז, בוודאי שהוא גם לא קם. עכשיו צריך להגיד על בן אדם, תדע לך, הוא לא קם והוא לא זז. מספיק שתגיד לי שהוא לא זז, אני יודע גם שהוא לא קם. אומרים חז"ל, שבאמת יש פה לימוד עמוק. שמה שכתוב לא זע, הכוונה, מרדכי לא התפעל מאמן אפילו לא כחוט השערה. שהוא ראה אותו עם כל הכוחות שלו, גזר גזרות, להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים, עכשיו הוא שולט, כל הכוחות אצלו, הניסיון של מרדכי היה, אומר המדרש, הניסיון של מרדכי היה ניסיון קשה מאוד מאוד. לא שלא להשתחוות ולא לכרוע לפני אמן, אלא אתה רואה את אמן עובר לידך, לא להתפעל אפילו כחוט השערה, אפילו כחוט השערה לא להתפעל מאמן. וימלא אמן חמה, ויבוא ויגיד לזרש ולאהבה ולחכמה וליועציו ולבניו, כל העולם הוא בא מספר להם את הבעיה הזאת. מרדכי לא מתפעל ממני. כמו שבלשון שלנו, מרדכי לא רואה אותי ממטר. אמרו לו, אם כך, אם זה, זה לא פשוט. ואומר רבנו הרי הקדוש, הם ראו דברים עליונים מאוד. הם ראו שאם הם לא מפילים את מרדכי, יש פה בעיה מאוד גדולה. כי הם ידעו שיש פה התמודדות. הרבנו הארי כותב במפורש, זרש וחכמה ואמן ראו דברים עליונים. הם ידעו שכדי לבטל באמת את עם ישראל, הם חייבים להתגבר על הכוח של מרדכי. מה יעצו לו לעשות? אמרו לו, לך תחפש עץ שגובו 50 אמה. תתלה אותו על העץ, ובזה יתבטלו היהודים. כי כל הכוח שלהם זה רק מרדכי. לך תבטל את מרדכי, יתבטלו כל היהודים. מיד, באותו ערב, שימו למתי זה יוצא, הערב הזה, תת זין בניסן. בליל תת זין בניסן. בין תת וב בניסן, תת זין בניסן. אמן הולך, הביא עץ שגובו 50 אמה, שזה לא פשוט. 50 אמה זה 25 מטר. 25 מטר זה בניין של 4 קומות. מאיפה הוא מצא כזה עץ? יש אומרים מתיבת נוח, יש אומרים מבית המקדש. מצא את העץ, חפר, קבע אותו בתוך האדמה, בחצות לילה גמר, אולי קצת אחרי חצות, אמר תיקון חצות, אמר אני הולך לאחשוורוש. הולך לאחשוורוש, לפעול עכשיו, שיתלה את מרדכי. מתי אנחנו, מה התאריך שאנחנו עוסקים? זה כבר לקראת הבוקר של תת זין בניסן. תת זין בניסן. ויאמר המלך, מי זה בחצר? ואמרו לו אמן. מיד הוא קורא לו, כתוב, זה מתחיל, הפרשייה הזאת מתחילה, בלילה הוא נדידה שנת המלך, ואז המן בא, ובא אליו, מיד שהוא רואה אותו, עכשיו זה 3 לפנות בוקר, פלוס מינוס 3 לפנות בוקר. הוא לא שואל אותו, המן, מה אתה רוצה? מה הוא ישר אומר לו? מה לעשות לאיש אשר המלך חפץ בעיקרו? ישר הוא שואל אותו. ויאמר המן בליבו, למי המלך חפץ לעשות יקר יותר ממני? ואז הוא אומר לו, סוס של מלכות, כתר של מלכות, ככה יעשה לאיש אשר יעשה המלך. מה אומר לו אחשוורוש? אומר לו אחשוורוש, קח את מרדכי, ומיד תעשה לו את כל זה. ומתחיל כל הסיפור, באותו יום כבר תולים את המן. יש פה הרי דברים תמויים מאוד. הרי לפני יומיים, אתמול ישבת איתו במשתה עם אסתר. יומיים לפני זה, ישבת איתו, נתת לו את הטבעת, ואמרת לו, קח הטבעת שלך, העם נתון בידך, הכסף שלך, לך תעשה מה שאתה רוצה. ברגע אחד אתה יודע שהשונא הכי גדול של המן זה מרדכי והיהודים. הרי לפני יומיים וחצי מרדכי, אתה ואני גזרנו גזרה להשמיד, להרוג ולאבד כל יהודים. איך הוא מתהפך ברגע אחד? הוא אומר לו,
עכשיו קח את מרדכי, תרכיב אותו על העץ, תן לו את כל הכבוד שבעולם. אתה תרחוץ אותו, אתה תלביש אותו, אתה תוביל אותו, ואת הביזיון הכי גדול בעולם עכשיו הוא מבזה אותו. מה, איך זה יכול להיות? מה קרה פה? שאלה שגם שואלים בפשט המגילה. מה קרה לחשבורו שהוא התהפך בצורה כזאת? יש כל מיני, יש כמה וכמה הסברים ותירוצים להסביר מה קרה פה. אבל נתבונן קצת בעומק עומק הדבר. מה קרה פה בעומק הדבר? הכל מתחיל מהפסוק הזה, ויאמר המן אל אחשוורוש, ישנו עם אחד מפוזר ומפורד בין עמים. אומרים החז"ל שני פירושים למילה ישנו. מדוע מפרשים את המילה ישנו? כי היא מיותרת, לא צריך לכתוב את זה. לכן חז"ל במדרש ובגמרא לומדים שני פירושים מה רמז במילה ישנו. בגמרא כתוב ישנים הם מן המצוות. במדרש כתוב דבר אחד, דבר אחר, תמוע מאוד. אומר לו המן לאחשוורוש, ישנו, האלוקים שלהם ישן. הוא הלך לישון, הקדוש ברוך הוא הלך לישון. שהמן שמע את זה, שהאחשוורוש שמע את זה, זה אומר המדרש, זה עיקר מה ששכנע אותו שאפשר לגזור גזרות על עם ישראל. עכשיו, זה לא מובן. הרי אתה רואה כאלה דברים, אתה כל כך מתוחכם, אתה מלמד את המן, את אחשוורוש, אתה מלמד גמרא, אונס רחמנא פטרי, אלוקים, אתה מלמד אותו יסודות באמונה. אתה כזה טיפש לחשוב שהקדוש ברוך הוא הלך לישון. רגע, מה אתה חושב? עכשיו אתה אומר, העולם העליון, זה, הרוחניות, בעולמות הרוחניים זה כמו בעולם הזה. אדם מתעייף, הלך לישון, הקדוש ברוך הוא מתעייף, הלך לישון. והחשבורוש מקבל את זה, אומר, אם כך, אומר המדרש שזה עיקר מה שכנע אותו. זה נראה שיא הטיפשות שבעולם להגיד כזה טענה. אומר רבנו אריה הקדוש, לא רק שזה לא שיא הטיפשות, זה שיא ההשגה שלו. זה הראייה העליונה, זה הראייה העליונה של המן. וכדי להבין מה באמת אמר המן לאחשוורוש, צריכים להגיד הקדמה קצרה, כדי להבין את עומק הדברים. בספרי הקבלה כתוב יסוד מאוד מאוד גדול, שזה חוזר, היסוד הזה חוזר במאות אם לא באלפי מקומות בזוהר ובכתבי רבנו ארי וכל המפרשים. המציאות של העולם הזה, איך, מה קורה בעולמנו, אנחנו יודעים שזה על פי מה שקורה למעלה. זאת אומרת שהשפע, אם זה חסדים ורחמים או חס ושלום דין, ההנהגה של העולם נקבעת על פי המצבים של העולמות הרוחניים העליונים, ובעיקר אשר רבנו הרי הקדוש גילה הרבה מאוד מצב שנקרא, המצבים שנמצאים בעולם האצילות. יש עולם רוחני, הוא נקרא עולם האצילות. המצבים בעולם האצילות קובעים את כל מציאות והנהגת העולם הזה. הוא מסביר רבנו הרי הקדוש שבכלליות, בכלליות, בצורה כללית, זה הרבה מאוד בחינות פרטיות יש בזה, אבל בכלליות יש שני מצבים. יש מצב שנקרא גאולה, יש מצב שנקרא גלות. בגאולה, בזמן גאולה, זה נקרא, ככה זה נקרא בלשון הקבלה, שהעומדים פנים בפנים. יש כזה דבר שנקרא עומדים בפנים בפנים. ובזמן, הפנים בפנים, אחד המשמעויות של זה, שכביכול הקדוש ברוך הוא ועם ישראל פנים בפנים. והפנים מאירים פנימיות, כמו שאדם מחייך, מאיר לשני, אז ככה הקדוש ברוך הוא מאיר לנו פנים. יאיר השם פניו אליך. זה נקרא פנים בפנים. זה בזמן שבית המקדש היה קיים. בכל ההיסטוריה של העולם, רק בזמן בית המקדש הראשון ובית המקדש השני, היה זמן שנקרא פנים בפנים. שהקדוש ברוך הוא האיר אור גדול מאוד של רחמים וחסדים. כשעם ישראל יצא לגלות בבל, נחרב בית המקדש הראשון, יצא לגלות בבל, מיד השתנתה ההנהגה, והייתה ההנהגה שנקראת אחור באחור. מה זה אחור באחור? אחור באחור, הכוונה היא שעכשיו יש הנהגה של צמצום, של קושי, של דינים, שזה ההנהגה של הגלות. ותמיד בזמן גלות ההנהגה נקראת אחור באחור, שאז יש הרבה יותר דין וקושי, ובזמן בית המקדש יש הנהגה שנקראת פנים בפנים, של רחמים וחסדים. הוא מסביר רבנו אריה הקדוש יסוד מאוד גדול. שלפני שעם ישראל עובר מגלות לגאולה. מה זה מגלות לגאולה? הכוונה שעכשיו צריך לשנות את ההנהגה. ההנהגה למעלה צריכה להשתנות. כי בגלות ההנהגה היא אחור באחור. עכשיו צריך לעבור להנהגה שנקראת פנים בפנים. כדי לבנות את בית המקדש חייבת להיות הנהגה של פנים בפנים. מגלה רבנו הרי קדוש סוד, סוד מאוד גדול. מה צריך להיות? יש שלב הכנה. יש זמן הכנה, הזמן הזה תלוי, זה תלוי
בכמה בחינות. כפי גודל הגאולה, ככה הזמן הזה הוא מתמשך. יש זמן שנקרא זמן שינה או דורמיטה. מה זה זמן שינה או דורמיטה? שההנהגה של הקדוש ברוך הוא מסתלקת כמעט, כמעט לגמרי לגמרי, כמעט מסתלקת לגמרי, וזה הזמן הכי קשה לעם ישראל, הזמן הזה שנקרא דורמיטה או שינה, שהמשמעות שלו לא כמובן שינה כפי המשמעות שבעולם הזה, אלא רבנו ארי הקדוש קורא לזה שינה או דורמיטה, שהוא בא לבטות, הוא בא לבטות את ההסתלקות של ההשגחה לזמן מסוים, לפרק זמן מסוים, כדי שיהיה הכנה בין ההנהגה של אחור באחור לפנים לפנים. פירוש הדבר, תמיד לפני בניין, לפני גאולה, לפני בניין בית המקדש, כל פעם שצריך לבנות את בית המקדש, יש זמן שהוא מאוד מאוד קשה לעם ישראל, שהוא נקרא זמן השינה או זמן הדורמיטה. בזמן הזה יש הסתלקות של ההנהגה, יש הסתרת פנים יותר גדולה מאשר אחור באחור, יש הסתרת פנים מאוד גדולה, אבל בדרך כלל זה נמשך זמן קצר, אפילו משתדלים שזה יהיה אפילו זמן קצר מאוד, ומיד חוזרת ההנהגה להיות פנים בפנים, וברגע אחד מושפעים רחמים וחסדים מאוד גדולים על עם ישראל. אמן, אומר רבנו הרי הקדוש, ראה את כל ההנהגה. זה דבר נורא מאוד, הוא מסביר שהוא ראה את זה מהיכלות הטומאה. מה הכוונה רואה את זה מהיכלות הטומאה? שכמה שהוא רואה דברים עליונים, הכל זה מבחינת חכמים הם על הרע. הוא לוקח את הכל לצד הרע, אבל הוא רואה דברים עליונים מאוד. ואומר רבנו הרי, אמן חיכה לרגע הדורמיטה, לרגע השינה. הוא ראה שכל עוד ההנהגה היא אחור באחור, אף על פי שזה זמן גלות, אי אפשר לגזור גזרות על עם ישראל. למרות שזה ההנהגה של גלות, אבל עדיין יש שמירה על עם ישראל. הקדוש ברוך הוא שומר על עם ישראל. הוא חיכה לאותו רגע שיהיה הדורמיטה, שיהיה השינה הזאת, כמו שאומר רבנו הרי הקדוש, והוא חיכה לרגע הזאת, וברגע שיהיה את ההנהגה הזאת של השינה, הוא אמר, אני מחכה לגזור את הגזרה, להשמיד, להרוג ולאבד, כדי, באותו רגע. אומר רבנו הרי הקדוש, שהמן ראה שנפלה שינה, הוא ראה את כל המהלך הזה, הוא ראה את המהלך הזה, ואז הוא בא לאחשוורוש, ועכשיו אמרנו קודם, כשהוא יצא לו את הסעודה, הוא למד איתו גמרא, למד איתו שולחן ערוך, פשט. עכשיו כבר עברו 8 שנים מאז, אז המן, ויגדל המלך את המן, אז מה הוא גידל אותו? מהפשט אל הסוד, עכשיו הוא כבר מקובל. אז היה תלמיד חכם, עכשיו הוא כבר מקובל. אומר רבנו הרי הקדוש, הוא בא ואומר לאחשוורוש, הוא מלמד אותו, הוא לימד איתו עץ חיים. אמר לו, תראה, בזמן הגלות זה אחור באחור, בזמן בית המקדש זה פנים בפנים. אנחנו מחכים לרגע של הדורמיטה, של השינה. עכשיו זה זמן השינה. י' ג' בניסן של אותה שנה, ישנו עם אחד מפוזר, מה זה ישנו? אלוקם של אלה ישן, הוא גילה לו את הסוד של הדורמיטה. והוא אומר רבנו הרי הקדוש, והוא אמר לו, ואנחנו חייבים לפעול מהר, שנתפוס את הזמן, שלפני שהוא מתעורר מהשינה חוזר פנים בפנים, ולא נוכל למנוע את בניין בית המקדש השני. שאחשוורוש שמע את זה, שהוא אמר, כזה השגות יש לך, אתה רואה בכאלה מקומות עליונים, האמן, מיד, והסרת הטבעת, ואמר לו, הכסף נתון לך והעם כטוב בעיניך. ואז הוא הלך וגזר את הגזרה, להשמיד, להרוג ולאבד כל יהודים. מה אומר? אומר רבנו הרי קדוש דבר נורא מאוד. כשהוא יצא אחרי היום הראשון של המשתה בתת וב בניסן, וימלא אמן חמה, כמודכי לא קם ולא זה, זה לא רק שהוא התרגז בפשט של הדברים, אלא הוא ראה דבר גבוה מאוד מאוד. מה הוא ראה? מה הדבר העליון שהוא ראה? הוא ראה סוד גדול מאוד. שמה? שבזמן שיש שינה, אמרנו קודם שההשגחה והשמירה של עם ישראל נעלמת ומסתלקת בזמן השינה. אומר רבנו הרי הקדוש, ובוודאי חס ושלום וחס וחלילה לחשוב שיש רגע אחד שהקדוש ברוך הוא לא משגיח על עם ישראל. זה כמובן רק דרגות של הסתרה, אבל לעולם יש שמירה על עם ישראל. אומר, בזמן השינה יש אור אחד, ככה יש אור אחד דק מאוד קטן, כמעט אף אחד לא יכול לראות אותו, והפליאה העצומה שהמן כן רואה את האור הזה. האור הזה נקרא אור יסוד אבא, זה סוד בקבלה, אור יסוד אבא, שמאיר אך ורק בזמן השינה, הוא לא מאיר אף פעם, בשום זמן ובשום מצב, רק בזמן השינה הוא מאיר האור הזה של יסוד אבא, וכל קיום האור הזה, אומר רבנו הרי הקדוש, שכל קיום האור הזה, זה בזכות הצדיקים האמיתיים שיש באותו הדור. רק כדי שהאור הזה ישמור על עם ישראל,
זה הצדיקים. אומר הבן הארי, המן ראה את האור הזה, והוא הבין שעכשיו יש שינה, ויצאו האגרות להשמיד, להרוג ולאבד כל יהודי, אבל האור הזה עדיין שומר על עם ישראל, הוא חייב לבטל את השמירה הזאת מעל עם ישראל. וכל האור הזה הוא רק בזכות אדם אחד, רק בזכות מרדכי. כדי לבטל את השמירה הזאת, שהגזירה הזאת יצא לפועל, הוא חייב לבטל את האור הזה. וזה מה שהוא בא ואמר, זה מה שהוא בא לזרש ולאהביו לחכמיו, הוא אמר להם, איך מבטלים את האור הזה? איך מבטלים את מרדכי? הם אמרו לו, אם מרדכי זה לא פשוט, הוא צדיק אמיתי. אפילו הקליפה יודעת שמי זה צדיק אמיתי, מי זה לא צדיק אמיתי. הם אמרו לו, זה לא פשוט לבטל את מרדכי. אתה חייב לעשות לו, כדי לבטל אותו, אתה חייב לעשות עץ שגובו 50 אמה. ובסוד העץ של 50 אמה אתה יכול לבטל את מרדכי. מה זה העץ 50 אמה? מה זה העץ הזה שגובו 50 אמה? אומר רבנו הארי הקדוש שזה סוד השער החמישים של הטומאה. כי המילה אמה יש לה שתי משמעויות. בשפה שלנו יש לה שתי משמעויות. משמעות אחת, מה זה אמה? מידת אורך. אמה זה חצי מטר, מידת אורך. המשמעות השנייה זה יסוד, זה הברית, זה השפעה. לכן 50 אמה זה גם גובה של 25 מטר, וזה גם 50 מדרגות של השפעה. זה, לכן, אומר רבנו הארי הקדוש, העץ שגובו 50 אמה, הכוונה 50 שערי טומאה. הם אמרו לו, אתה לא יכול לבטל את מרדכי רק על ידי השער החמישים של הטומאה. ותעשה את העץ הזה של 50 שערי טומאה, אז אתה יכול לבטל אותו. מה בפשטות, מה שלנו יכול להיות מובן, כבר זה מלחמה רוחנית עצומה מאוד. באיזה אופן ניסה להכשיל אמן את מרדכי, באיזה אופן הוא מכשיל אותו? ראיתי בשם תלמידי רבנו הארי שכותבים דבר נורא מאוד. כל ההכשלה, מה זה השער החמישים של הטומאה שהוא עשה, שהוא רצה להכשיל את מרדכי? שמרדכי ייכנס לו כחוט השערה של מחשבה של גאווה, שהוא הצדיק, שהוא פועל עכשיו ישועות לעם ישראל, שהוא עושה כאלה ניסים ונפלאות לעם ישראל. אם מרדכי היה לו כחוט השערה של מחשבה של גאווה, מה הוא פועל, המן היה יכול להתגבר חס ושלום על מרדכי. וזה העץ של החמישים אמה, זה השער החמישים של הטומאה, שזה לא גאווה, זה דקות הגאווה. אנחנו לא, אותנו הקדוש ברוך הוא לא שופט אותנו בדברים האלה, אבל ככל שהצדיק יותר גדול, הוא יותר שופטים אותו על הדקויות שבדקויות של הגאווה. לכן זה מה שגילו, זרש ואוהביו גילו את זה לאמן. הם אמרו לו, אם אתה רוצה לבטל את האור הזה, את האור הגדול הזה שנקרא יסוד אבא, שמאיר ושומר על עם ישראל בזמן השינה, אתה חייב לבטל את מרדכי. אומר רבנו הארי הקדוש, מיד הוא הלך לעשות שער את העץ של החמישים אמה, וגמר לחפור אותו באדמה, והלך מיד לאחשוורוש. מה כתוב אצל אחשוורוש? שהוא בא, בפרק מתחיל, בלילה הוא נדדה שנת המלך. אומר רבנו הארי הקדוש, מה זה המילה נדדה? עברה שנת המלך. בפשטות, אחשוורוש באותו לילה לא יכל להירדם. היו לו נדודי שינה. כל פעם שהיה נרדם, היה חולם סיוטים, חלומות. אז לא יכל לישון באותו לילה. זה הכוונה נדדה שנת המלך. אומר רבנו הארי הקדוש, מה הסוד? הסוד הגדול הוא שבחצות לילה, בתת זין בניסן, עברה השינה, והכל חזר להיות פנים בפנים. כל השינה התבטלה. לכן, כל ההנהגה, ונהפוך הוא אשר ישלטו יהודים בשונאים. כל הדין היה מצד השינה. ברגע שנדדה שנת המלך, ברגע אחד הכל התהפך, ועכשיו, אתמול, הרמן והחשברוש החברים הכי טובים בעולם. כל מה שאתה אומר לי אעשה, הנדדה שנת המלך, כל ההנהגה מתהפכת, ברגע אחד הכל התהפך. מהדין הכי קשה לרחמים הכי גדולים. ובפרט באותה שנה, באותו רגע, זה לא הייתה התהפכות רגילה, כמו שנראה עוד מעט, זה לא הייתה התהפכות רגילה, זה הייתה התהפכות שלא הייתה מעולם. זה משיא הדין לשיא הרחמים ברגע אחד התהפך, ומיד, מיד באותו רגע, המלך אומר לאמן, לך תרכיב אותו על הסוס, מבזה אותו בביזיונות הכי גדולים, כמה שעות אחרי זה הוא גם תולה אותו. איך כל זה קרה? כל זה קרה מצד ההתעוררות מהשינה. שההנהגה חזרה להיות פנים בפנים. אבל אומר רבנו הארי הקדוש, בלשון הזאת, הוא אומר, ומעולם לא נהייתה כזה דבר, כך אומר, ומשנות קדם, לא היה כדבר הגדול הזה, לא בשבת ולא ביום טוב, כפי הנס שהיה באותו לילה. מה היה באותו לילה? לא רק שההנהגה חזרה להיות פנים בפנים, קודם אמרנו,
שיש אור מיוחד ששומר על עם ישראל בזמנים הכי חשוכים, בזמנים של ההסתרת פנים הכי גדולה, הכי גדולה, יש אור מיוחד שנקרא יסוד אבא, ויסוד אבא זה האור של צדיק האמת. לכן, עכשיו שאנחנו נמצאים בזמנים כאלה, שאמרנו שמגילת אסתר זה עכשיו וגם בתקופה שלנו, לכן עם ישראל, למה? ככל שהחושך הולך ומתגבר, עם ישראל ילך ומתקרב יותר לצדיק. למה? כי הוא לא חז אליהם, אז עליך חז אליהם. לא, לא שאנחנו מבינים את זה, אבל הנשמות מרגישות שאין לנו שום הגנה אלא אצל הצדיק. כי באמת אין הגנה אלא אצל הצדיק. כי בזמן החשיכה הגדולה, האור של יסוד אבא מאיר, ורבנו ארי כותב שהאור של יסוד אבא זה רק הצדיק, אין שום דבר, לא מצווה ולא תורה, לא יעזרו לאדם. אם אדם יחסה באור הזה, אז הוא יכול ללמוד תורה, יכול להתפלל, יכול לעשות כל הדברים. אבל אם הוא לא הולך לברוח, לחסות תחת האור הזה, שום דבר לא יעזור לו. וככל שמתגבר החושך, פירוש הדבר שכל הבחינות האחרות נעלמות, ונשאר רק האור הזה, של יסוד אבא. אז אומר רבנו ארי הקדוש, הוא מעולם, ככה, לשון המדויקת, בשאר הכוונות, ומשנות קדם לא נעשה כדבר הגדול הזה, לא בשבת ולא ביום טוב, כזה נס גדול כפי שהיה באותו לילה. מה קרה באותו לילה? למה היה נס כזה גדול? יש כמה סיבות לזה. עומק הדבר, אומר רבנו ארי הקדוש, שאמרנו, היה התעוררות מהשינה, חזר להיות פנים בפנים, עכשיו רחמים גדולים מתגלים על עם ישראל. אבל זה כל פעם שעוברים מאחור לאחור לפנים בפנים, תמיד יש את המעבר הזה מהדין אל הרחמים. כל פעם שיש את זה, זה נעשה. בפורים, באותה שנה, זה לא היה פורים, באותו שנה נעשה דבר שלא נעשה מעולם. מה קרה? כל פעם, אמרנו שיש אור מיוחד, אור צדיק האמת, שנקרא אור יסוד אבא, שמאיר אך ורק בזמן המעבר. אך ורק בזמן המעבר, כל ההנהגה, מבריאת העולם ועד הגאולה, זה יכול להאיר רק בזמן המעבר, בזמן השינה, בזמן הדורמיתה. אומר רבנו ארי הקדוש, הנס הגדול היה, שאף על פי שחזרו פנים בפנים, האור של יסוד אבא המשיך להאיר למטה, עד העולם שלנו. וזה הנס הגדול של פורים, שהאור הזה, האור הזה של יסוד אבא ממשיך להאיר, גם בזמן שהתהפך כבר לרחמים גדולים ולחסדים, עדיין המשיך להאיר, וזה התוקף הגדול של פורים, שכל הנס של פורים. עד כאן אנחנו עוד מבינים, זה אז היה. אז היה זמן הגלות, עכשיו גאולה, בניין בית המקדש השני, כל זה הקדוש ברוך הוא עשה כאלה דיסים. אומר רבנו ארי כך, בלשון הזאת אומר, ומגודל רחמנותו ואהבתו של הקדוש ברוך הוא לעם ישראל, כל שנה ושנה מאיר לנו את האור הזה, כל י' ד' באדר ות' ו' באדר. יש לנו יומיים של האור הזה כפי שהיה בזמן הנס בשושן, כל שנה במשך יומיים הוא מאיר לנו את האור הזה. שואלים, תלמידי רבנו ארי, אומרים, יש כזה אור גדול, זה האור של פורים, זה יקרא אור יסוד אבא. הלכה למעשה, קצת מה שמובן לנו, מה אנחנו יכולים להבין, לפעול, עכשיו במגיע פורים, מה אנחנו יכולים לעשות עם הבחינה הזאת. אומרים תלמידי רבנו ארי, שמה זה נקרא אור יסוד אבא? בהלכה למעשה, יסוד אבא, כל העניין של אבא זה נקרא חוכמה, אבא זה נקרא חוכמה. יש אמא בינה, יש אבא חוכמה. קשה מאוד לגלות את האור של החוכמה, כי זה אור שצריך להתגלות לעתיד לבוא. היום, מדי פעם בפעם אנחנו מקבלים הערה מהמקום הזה, ועיקר ההתגלות שלו זה בפורים. אומרים תלמידי רבנו ארי, כשמאיר אור יסוד אבא, מה מתגלה אצל האדם? איך הכל הכל לטובה. שאין שום דבר רע בכלל. שגם האיסורים הם גם לטובה, וגם הירידות הם גם לטובה. האור יסוד אבא מגלה את האמונה במדרגה כזאת גבוהה שמעולם לא היה ומעולם לא יהיה שום דבר רע בעולם, אלא רואים את הטוב של הקדוש ברוך הוא, איך שהכל זה הכל לטובה. לכן האור של פורים זה מעלה את כל נשמות ישראל, יכול לעלות את נשמות ישראל מעל הצמצומים, מעל הצמצומים. מה שאתמול נראה לנו, ערב פורים, היה לי צמצום, חשבתי שזה לא טובה, זה לא טובה, ורובן שעשה לי כך וכך, אני לא מוכל לו, לא בעולם הזה, לא בעולם הבא. פתאום מגיע פורים, קוראים את המגילה, בזמן קריאת המגילה, אומר רבנו ארי, מתגלה האור יסוד אבא, בלילה וביום, בעיקר ביום, אבל גם בלילה, מתגלה. לפני המגילה, אדם אומר, אני לא מוכל לו, לא בעולם הזה, לא בעולם הבא. פתאום אחרי שהוא קורא את המגילה, הוא שותה רק מתחיל לשתות יין, פתאום הוא אומר, מה זה, אני אוהב אותו, הוא האדם הכי טוב בעולם, סתם היה שטות,
לא משנה, שאחרי פורים הוא יחזור לצמצומים. אבל בפורים, כולם אוהבים אחד את השני, מוכלים לאחד את השני. לכן יש משלוח מנות איש לרעו. מדוע יש משלוח מנות? מנות, אז אומר, כתוב בספרים הקדושים, מה אנחנו שולחים מנות איש לרעו? את הנשמה אנחנו שולחים אחד לשני. בתוך המנה, והשני מאכלים שצריך לשלוח, בתוך המשלוח מנות, זה האור של הנשמה של האדם, נמצאת בתוך זה, וכל נשמות ישראל מתאחדות. האחדות זה מכיוון שמתגלה האור הגדול הזה, שנקרא יסוד אבא, ואז מתגלה איך הכל הכל לטובה, וכשמתגלה הכל לטובה, קודם כל אנחנו עושים שואלים עם הקדוש ברוך הוא. כי הנשמה שלנו לא תמיד מסכימה איתו. לפעמים מסכימה, לפעמים לא מסכימה. יש כל מיני, לפעמים יש טענות, קצת יותר ממון וכולי וכולי. היה קצת, היינו יכולים להסתדר יותר טוב בעולם הזה, אנחנו לא מבינים למה אנחנו רואים צמצומים מסוימים. אז זה שאין את האור הזה. אבל כשיש את האור הזה, אדם מבין איך הכל, כל האיסורים, כל הצמצומים, הכל הכל לטובה. ואז מגיעים לאחדות ולדבקות בקדוש ברוך הוא, מה שלא נהייתה מימות עולם. זה מה שאומר רבנו אריה הקדוש. וזה הסוד של האור הזה. עכשיו נראה, נחזור לראות עוד כמה נקודות באמן. יש דבר פלא גדול מאוד בדבר הזה, שכשהאמן מדבר עם אחשוורוש בכמה וכמה שיחות ביניהם, לא, המגילה לא מזכירה ויאמר המן אל המלך אחשוורוש, אלא כתוב ויאמר המן למלך, ויאמר המן בליבו, למי המלך חפץ לעשות יקר יותר ממני. זה לא מובן. לדבר הזה זה לא מובן. מדוע? כי הרי חז"ל לימדו אותנו כלל בלימוד המגילה. מה הם לימדו אותנו? חז"ל לימדו אותנו יסוד גדול. כל מקום שכתוב המלך צריך לדרוש את זה גם על הקדוש ברוך הוא. זאת אומרת, אין מקרא יוצא מן פשוטו. קודם כל זה סיפור כפשוטו. אבל תדע לך, יש פה רובד עמוק של לימוד, של התבוננות, תדרוש את זה לקדוש ברוך הוא. אז יוצא לפי כל זה, שכל מקום שכתוב במגילה המלך בלי אחשוורוש, אנחנו צריכים לדרוש את זה על הקדוש ברוך הוא. ואז זה לא מובן. אם על המלך טוב, יכתב לעבדם, לעבד את עם ישראל, זה המן אומר לאחשוורוש, ועשרת אלפים כיכר כסף אשכול על ידי עושה המלאכה להביא לגנזי המלך. המן אומר, לפי מה שחז"ל מלמדים אותנו, לדרוש את המילה המלך על הקדוש ברוך הוא, המן מדבר עם הקדוש ברוך הוא, ואומר לו, 10,000 כיכר כסף אשכול לגנזי המלך, וימלא לתוך לעבדם, ויסר המלך את טבעתו, לא אחשוורוש, המלך, הקדוש ברוך הוא, הסיר את טבעתו, ויאמר המלך לאמן, הכסף נתון לך, והעם לעשות כתוב בעיניך. הקדוש ברוך הוא אומר לאמן, הכסף נתון לך, והעם לעשות כתוב בעיניך. הקדוש ברוך הוא אומר את זה לאמן. אחר כך, כשהוא בא להגיד לאחשוורוש, לתלות את מרדכי, ואז הוא אמר לו, מה לעשות לאיש אשר המלך חפץ ביקרו? והוא אומר, המן בליבו, למי המלך חפץ לעשות יקר יותר ממני? לפי מה שחז"ל אומרים לנו, איך אנחנו צריכים לקרוא את זה? והוא אומר, המן בליבו, למי הקדוש ברוך הוא חפץ לעשות יקר יותר ממני? יש פה איזו שיחה בין המן לקדוש ברוך הוא. מה עכשיו קשור המן עם הקדוש ברוך הוא? מלא, אתה רשע הכי גדול בעולם. אבל מה אתה? אתה מדבר עם הקדוש ברוך הוא, אתה מתפלל לקדוש ברוך הוא. מה הקשר שלך עם הקדוש ברוך הוא? כתוב בספרים, זה דבר מאוד מאוד עמוק מה שפה המגילה אומרת לנו. לפי האמת, המן מדבר עם הקדוש ברוך הוא. ולא רק שהוא מדבר עם הקדוש ברוך הוא, המן בטוח ומאמין שאין צדיק בכל העולם ובכל הדורות כמוהו, ולמעשה המלחמה שלו, בעומק המלחמה שלו עם עם ישראל זה למי המלך חפץ לעשות יותר יקר. מי ראוי להיות באמת העם הנבחר? המן, המלאק סובר שהם רואים להיות העם הנבחר. באמת יש להם כזאת סברה. לכן הוא אומר, 10,000 שיקר שקלי כסף אשכול לגנזי המלך, זה שיחה בין המלאק לקדוש ברוך הוא. המלאק אומר לקדוש ברוך הוא, אנחנו, העם שלנו, זה העם של החסדים, העם של המסירות נפש. מה הם נתנו לך? כמה שקלים הם נותנים לך כל אחד? מחצית השקל? אני נותן לך 10,000 כיכר. כיכרות כסף. אתם יודעים כמה זה בשקלים, כמה זה 10,000 כיכרות כסף? 10,000 כיכרות כסף זה 15 מיליון שקלים. מה המן אומר לו? יהודי נותן לך מחצית השקל, אני נותן לך 15 מיליון שקלים. מה זה, מה עומק הדבר?
הקליפת המן המלך אומרת לקדוש ברוך הוא, עם ישראל לא באמת ראוי להיות העם הנבחר שלך. מי שבאמת ראוי להיות העם הנבחר שלך זה אנחנו. זה אנחנו המלכים. אנחנו נעשה את כל החסדים. תראה, תיתן לנו את הכוח, תבחר בנו ותראה מה אנחנו נעשה. אנחנו נשלח לאפריקה, לשבטים הפרימיטיביים, אנחנו נתרבט אותם, נשלח להם מזון, ניתן להם כסף, נלמד אותם להיות עם תרבותי, נלך בכל העולם, אנחנו נעזור לכל העולם. רק תראה, תסתכל איזה מסירות נפש יש לנו. מי עושה את זה? תסתכלו, האפיפיור בטוח ב-100%. שהצדיק הכי גדול שיש בה, צדיק האמת, צדיק הדור, זה האפיפיור. זה כל החבר'ה שם ברומי, זה מה שהם סוברים. שהאפיפיור זה צדיק האמת. מדוע? הוא שוקל 10,000 כיכר כסף לגנזי המלך. מה הכוונה? הוא אומר, אני עושה מסירות נפש בשביל כל אדם על כדור הארץ. תסתכל על העם היהודי, תסתכל עליהם, מה הם עושים? הם עושים בסדר, אתה יודע, בתוך הקהילה שלהם, ליהודים הם דואגים. אתה ראית פעם יהודי הולך לדאוג לאיזה קושי, לאיזה שבט בקונגו, באפריקה, שהולך לדאוג להם, לתרבט אותם? אומר, תראה מה אנחנו עושים. לכן אומר המן, ויאמר המן בליבו, למי הקדוש ברוך הוא חפץ לעשות יקר יותר ממני? כשהוא רואה שהשעה מצליחה, והוא מצליח, והוא עולה לגדולה בעולם הזה, מה סובר המן, קליפת המלך, מה היא סוברת? שהקדוש ברוך הוא באמת בוחר בהם. ואז הם אומרים, לא רק זה, עכשיו כשהם מתחילים להאמין בזה, כבר, יש להם כבר גילויים, יורד ספר חדש לעולם. מה זה הספר החדש? הברית החדשה. זהו, עכשיו יש כבר דרך חדשה בעולם. הקדוש ברוך הוא מאס בכם, יש פה כבר עכשיו הנהגה חדשה לגמרי. לכאורה אנחנו צריכים להבין את עומק הדבר. אם אנחנו נסתכל בעומק הדבר, אנחנו אומרים את האמת. הכנסייה, האפיפיור, הנצרות, האמריקאים, באמת נותנים בכל העולם הרבה יותר מאיתנו. באמת, עם ישראל לא ילך להתעסק עכשיו עם איזה שבט, באפריקה כדי לתרבט אותו ולתת לו כספי וכן הלאה. והם כן עושים את זה. לכאורה, יש מקום לטענה שלהם. אומרת הגמרא, אמר, שהמן אמר, 10,000 כיכר כסף אשכול לגנזי המלך, אומרת הגמרא, אמר לו הקדוש ברוך הוא רשע, כבר קדמו השקלים שלהם לשקלים שלך. מה זה השקלים שלהם קדמו לשקלים שלך? כל יהודי נותן לי פעם בשנה מחצית השקל. אתה רוצה לתת לי 15 מיליון שקלים. המחצית השקל הזאת קדמה לשקלים שלך. אני לא רואה, כביכול הקדוש ברוך הוא אומר לו, אני לא רואה את כל השקלים שלך. למה? קדם המחצית שקל. באמת למה? באמת למה קדם המחצית שקל? באמת למה הקדוש ברוך הוא אומר את זה לאמן? אלא יש פה יסוד מאוד מאוד עמוק, נקודה מאוד מאוד עמוקה. בחיצוניות, בהסתכלות החיצונית, באמת נראה שהאמן, המלאק, הכנסייה כביכול וכל מה שזה מיוצג, הרבה יותר מתעסקים בתיקון העולם. בתיקון כדור הארץ, העמים וכן הלאה, כביכול הם עושים יותר חסדים. על זה אומרים חז"ל, מה הם אומרים לנו? חסד לאומים חטאת. מדוע חסד לאומים חטאת? הם עוזרים. מדוע זה חסד לאומים חטאת? מכיוון שכל המעשה שלהם הוא חיצוני. מה זה חיצוני? לעשות שם כבוד ותהילה בכל הארץ. כל זה זה רק לגאווה שלהם. זה רק לשלטון שלהם. לגדלות שלהם. זה מה שהקדוש ברוך הוא אומר לקליפה. אתה אומר 10,000 כיכרות כסף. אשכול לגנזי המלך. אתה תעשה תיקונים בכל העולם. מה יהודי נותן לי? יהודי נותן לי מחצית השקל. מה זה מחצית השקל? שקל זה מטבע של כסף. כסף זה כיסופים. זה היהודי עומד בשדה ואומר לי, אבא, תעזור לי, תציל אותי מהיצרה, תעזור לי להתחזק. אומר הקדוש ברוך הוא, כל הפעולות שלכם בכל כדור הארץ, בכל העולם, לא שווים לי אותו דיבור של יהודי שאומר לי, תקרב אותי. מדוע? כי אני, אומר כתוב בספרים הקדושים, שיהודי פועל מתוך הפנימיות. הקדוש ברוך הוא חפץ רחמנה ליבאי ביי. הקדוש ברוך הוא לא, תיקון העולם זה לא תיקון החיצוניות, זה תיקון הפנימיות, זה תיקון הלב. לתקן שהלב באמת יהיה לב אמיתי עם הקדוש ברוך הוא. שאדם יבוא יגיד מעומק הלב לקדוש ברוך הוא, תקרב אותי, אני רוצה אותך. לכן זה רק מחצית השקל, אין לו אפילו לב שלם, יש לו רק מחצית כיסופים. הוא מבולבל. הוא בא לשדה, הוא לא יודע אפילו בקושי מה הוא מדבר, אבל הוא הוציא כמה דיבורים, הוא הוציא מעומק הלב,
אומר הקדוש ברוך הוא, רשע, את זה, זה תיקון העולם באמת, לא התיקון שלך. התיקון שלך זה, אתה רק רואה את זה בחיצוניות, אתה בכלל אין לך השגה בתיקון העולם. אצלך זה חסד לאומים חטאת. מדוע זה חטאת? כי הכל אצלך זה חיצוניות. אצל עם ישראל, אצל האדם היהודי נמצא הנקודה של הפנימיות. זה מה שהקדוש ברוך הוא אומר. לכן קדמו השקלים, זה הכוונה, קדמו שקליהם לשקלך. המחצית שקל זה הדיבורים הפשוטים שהם מדברים איתי בתפילה, בהתבודדות, הלב היהודי שמצטער על הריחוק בינינו, זה תיקון העולם, לא המעשים החיצוניים. אבל באמת, באמת, הם לא יודעים מזה. הגויים לא, הם גם אין להם ראייה בכלל. זה, לפי האמת, אין להם אפילו שום דעת בדבר הזה. לכן, כתוב, אנחנו צריכים ללמד אותם. זו העבודה שלנו ללמד אותם. לכן, עיקר העבודה שלנו, זה לא עכשיו ללכת לדבר עם הגויים או ללמד. עיקר העבודה שלנו זה מחצית השקל. מה זה סוד מחצית השקל? הסוד של מחצית השקל זה, זה בניין כל הקדושה, כל הקדושה. זה הדיבורים, הכיסופים, הרצונות להתקבר לקדוש ברוך הוא. אומר רבי נתן, אפילו שזה בבחינת מחצית, מחצית שזה לא שלם, לא שלם, זה לב שבור, זה לב מבולבל, פעם רוצה ככה. מה שאנחנו לא רוצים לא טוב, זה מצד היצרה, זה הקליפה, זה לא אנחנו. מה שהקדוש ברוך הוא רוצה, לשמוע את הדיבורים האמיתיים שלנו איתו, את הרצונות, את הכיסופים. זה נקרא סוד מחצית השקל. שבנו את המשכן, מה עשו? בפעם הראשונה שאספו מחצית שקל מעם ישראל, זה היה בבניין המשכן. מה עשו עם המחצית שקל הזאת? מה עשו מזה? עשו מזה, היו עמודים שבנו את, את הדפנות של המשכן. העמודים היו מעצי שיטים, מצופים בזהב. אבל העמודים, איך הם יעמדו? עשו עדנים. עדנים, זה היה בצורה מלבנית, עם שני נקבים שהיו שמים את, מכניסים את העמוד בתוכו, והחזיק את כל בניין המשכן היה הוחזק על ידי העדנים. העדנים האלה היו עשו מכסף, והכסף הזה, המטבע, הכסף נעשה מהמחצית שקל שעם ישראל נתן. המחצית שקל עשתה את בניין כל המשכן. כל המשכן זה היה מהמחצית שקל. לכן, כל הבניין של הקדושה, של בית המקדש, הכל מתחיל מהכיסופים והרצונות של עם ישראל. זה מה שמחזיק את העצי שיטים. העצי שיטים זה סוד מאוד גדול. זה סוד התיקון הברית. כי העצי שיטים זה מצד אחד בונה את המשכן, כשזה בתיקונו, ואם זה לא בתיקונו, זה... וישבו ישראל בשיטים והחלו לזנות אל בנות מואב. זה היה שם, במקום שנקרא השיטים, שם התחיל כל הפגם של עם ישראל, זה פגם הברית. והתיקון של זה, זה עצי השיטים שבמשכן. כדי להעמיד אותם, כדי להעמיד את העצי שיטים, שזה תיקון הברית, היה צריך את העדני כסף שנסו ממחצית השקל, מהכיסופים, מהרצונות של עם ישראל.